סוחרים, פרק ראשון, היום מתארח איתי עופר נתנאל, כן, עופר מהטוויטר, מאוד מעט נציג אותו כמו שצריך, אבל קודם כל אני רוצה, בגלל שזה הפרק הראשון, חשוב לי להסביר מה המטרה של הפודקאסט הזה. אז בעצם עולם המסחר וההשקעות זה עולם שקורץ כמעט לכל אחד ובצדק, הרי בסוף מדובר בכסף ואפשר לעשות בזה הרבה כסף. היום כל אדם יכול להשקיע וכל אחד יכול להפוך לסוחר. למה? כי חסמי הכניסה מאוד נמוכים, גם צעיר בן 18 עם כמה אלפי שקלים יכול לפתוח חשבון מסחר ולהתחיל לפעול בשוק בלי שום בעיה. אבל כאן מגיע הפער בין הפנטזיה למציאות. בפועל רק 95% מהסוחרים או מהאנשים שנכנסים לעולם הזה מפסידים את כל כספם. זה נתונים שגרועים אפילו יותר מהקזינו הכי גרוע שיש בווגאס. רק 5% מצליחים לשרוד ולאורך זמן, וגם מתוכם כל אלה לא מצליחים באמת כמו שהם חושבים. המטרה של הפודקאסט הזה זה להציג סוחרים אמיתיים, אנשים שחיים בעצם את השוק, שידברו בגובה העיניים על מה זה באמת להיות סוחר, איזה מנטליות נדרשת כמו השקעה, משמעות, ויתורים, כאב, מאמץ, כל הדברים הקטנים שהם בעצם הכי גדולים, שהם מעטים מדברים עליהם. במהלך הפודקאסט הזה אני אשתדל לארח את הסוחרים מכל הסוגים והגוונים, סוחרי אופציות, מניות, מטח, פורקס, אג"ח, כל מה שיש. כל אחד מהזווית שלו והדרך שלו. אז היום לפרק הראשון נמצא איתי עופר נתנאל, שהוא סוחר מנוסה. אחד, כולם מכירים אותו מהטוויטר, קוראים לו הטכני. אז קודם כל, מה שלומך? שלום, תודה, טוב. יופי, ברוך השם. ככה, אז רציתי להתחיל קודם כל, שתתחיל להסביר מי אתה, איך הגעת לתחום. אתה יודע, התחלה. אז הגעתי בתחילת שנות ה-2000, אחרי שקראתי, כמו הרבה אחרים, את אבא עשיר, אבא עני, ורציתי ללמוד יותר על איך הבורסה עובדת. התואר בכלכלה לא באמת נגע בזה, וזה היה יותר טכני ומספרים, ורציתי להבין איך עושים את זה, ולקחתי קורס השקעות בסיסי במכללת מגמות, אז היה מכללת ביספורטל, כיוון שזה היה תחילת המילניום, אחרי אסון התאומים ואחרי ההתפוצצות של בועת הדוט-קום, אז שוק המניות פחות עניין, אז יצא לנו ללמוד איך משקיעים באג"ח להמרה, כתבי אופציה וכאלה דברים. ושם הייתה התחלה, לא תכננתי להיות סוחר, אני אפילו לא ידעתי מה המשמעות של להיות סוחר. זה הגיע בהמשך. אני מאוד נהניתי מהלימודים, אז גם המשכתי ועשיתי את הבחינות של הרשות לניירות ערך, ורציתי אז להתעסק עם אופציות. התחלת מהדבר הכי קשה. הגורל רצה, ושמעתי הרצאת מבוא שהייתה במגמות על שוק הפורקס, על המטח, ומשהו באינטואיציה אמר שזה מתאים, שזה יתאים לי. וככה זה התחיל. אז אם כבר גורל, אז עד הסוף, מנדי בשיתוף עם אייל גורביץ', הוציאו קורס מטח קצר של דעתי 4 שיעורים, במחיר אפסי. למדנו את מושגי היסוד, את הבסיס, איך מדברים עם הברוקר, אז לא להרבה היו מערכות מסחר, בטח לא כמו משוכללות כמו היום. עם הטלפונים? איזה טלפונים? היו טלפונים, הטלפונים הישנים האלה, הגדולים, איזה טלפונים? אז איך היית קונה ומוכר בלי? היית מתקשר בטלפון הקווי, עונה לך דילר בצד השני, אתה מבקש. האמת היא שאני בתור בחור, הייתי בתקופה, בישיבה, אז לא הייתי יכול להביא, לא מחשב, לא שום דבר. אז היה לי טלפון, טלבנק, דיסקונט. הייתי מתקשר, כוכבית 611, נראה לי, כן, 6111. הייתי מתקשר, לזוכר, בקיש תעודת זהות, לוחץ 621, שולחים לי סיסמה, נכנס לטלבנק, שומע את השערים של המניות, את המדדים, את זה. ככה הייתי, בתור בחור שלא הייתי יכול, ככה הייתי שומע את השערים ומתעדכן. אז זה אפילו לא היה ככה, זה היה או טלפון קווי או סלולרי, מה שהיה לך ביד, היית מתקשר, היה מרים הדילר, היית מבקש, אומר את השם של הצמד שאתה רוצה, מבקש ציטוט, ואז מבקש לונג, שורט ואת הכמות, וככה גם היית סוגר את העסקה. זאת הייתה ההתחלה, אז את זה למדנו, ולמדנו 3 אסטרטגיות,
הראשונה שהשתמשתי בה הייתה רצועת ממוצעים פלוס איזשהו ממוצע נע, וזאת בעצם הייתה ההתחלה, ב-2004. ככה התחלתי לסחור פורקס. במקביל הייתה לי גם עבודה. אז הייתי סוחר, ורצה הגורל איכשהו, וההתחלה הייתה ממש חלקה. כל הסוחרים בהתחלה יש להם... לא, נפלתי ממש על שוק שבין 10 ל-2 היה מתחיל לזוז, והייתה תנועה, וממש בתוך כמה חודשים, מחשבון של 5,000, הוא כמעט נהיה פי 3. יפה. 5,000 פעם זה היה לא 5,000 של היום. כן, זה היה, אבל... והרגשתי, וואלה, אמרתי, אני יכול לעזוב את העבודה. הרווחתי יותר כסף ממה שהרווחתי בעבודה. וככה זה התחיל, אבל מהר מאוד, מתישהו השוק הזה נגמר, ואת כל הרווחים החזרתי לשוק, פלוס חלק מהקרן, והבנתי שזה מאוד לא, שזה ממש קשה, ושאני צריך לדעת הרבה יותר, ואז גם התחלתי להבין שהפן הפסיכולוגי חשוב. עד אז לא ידעתי על זה שום דבר, לא היה לי לא פחד מהשוק ולא שום דבר. ומשם בעצם התחיל ה-education האמיתי. מי שלא מכיר, מה עופר מדבר פה על הפסיכולוגיה של השוק וכל הדברים האלה, אז מי שמכיר את עופר מהטוויטר, לא סתם הבאתי אותו, זה אדם מאוד מאוד מסודר, יש כללי ברזל שעומד בהם משמעת, לא יודע להקצות חוזים, זה כאילו ברמה פסיכית. הוא נמצא כבר כמה שנים אתה מעלה דברים? בטוויטר? כן. לדעתי 4 וקצת. 4 שנים שבן אדם יושב ובעצם מעלה ובסדר. אני לא הרבה זמן בטוויטר, אין לי גם זמן כל כך, לא היה לי זמן באותו זמן. אבל בן אדם מעלה ויש לו שיטת מסחר שהיא ברורה מאוד ורעותה מאוד, ואיך הוא עובד, ומאוד פשוט, גרף נקי, בלי 1,000 ממוצעים, רצועות בולינגר, ואין דברים כאלה. אולי ממוצע 1-2, תבנית מסחר וזהו. אנחנו בהמשך נציג את זה, נראה איך נעשה את זה, אבל זה הסדר שלו בעיקרון. ואנחנו בפודקאסט הזה, בעצם המטרה שלי זה להבין איך הוא הפך מאדם שבעצם הוא אמר לכם, התחיל מהקורס הכי פשוט שיש במתח, ובמזל הוא נכנס והפסיד את כל הכסף, ואיך הוא עבר להיות באמת סוחר רווחי, ואיך הוא משלב את זה עם החיים. אז רציתי להבין, כאילו בעצם, מתי הנקודה בעצם שהבנת שהמסחר זה לא תחביב, משהו מהצד, זה דרך חיים? בסוף 2004, המקום עבודה שעבדתי בו עמד להיסגר, ואז לא, אמרתי, אני אנסה. מאוד אהבתי את המסחר, וקסם לי החופש, קודם כל, עוד לפני הכסף. העובדה שאני לא צריך להיות תלוי באף אחד, ושאני לא צריך לסבול שיגונות של אנשים אחרים, שאני יוכל לשבת בבית, גרתי אז ליד הים, בצהריים ללכת לים, וזה קסם לי, משם זה התחיל הרעיון הזה. לא ידעתי במה זה כרוך, לא ידעתי כמה זה קשה, ולא ידעתי כמה הדרך תהיה ארוכה, אבל משם זה התחיל, מהרצון בחופש, בעיקר. יפה. ובעצם, איך עשית את המעבר הזה בתור אדם שעבד בעבודה מסודרת והכל לעצמאי ולסוחר? איך היה המעבר הזה? איך היה מבחינת המשפחה, מבחינת האנשים? אני לא הייתי נשוי. לא נשוי. יותר קל. כן, הייתי רווק. אבא שלי לא כל כך קיבל את זה, כי הוא ראה באתי אז לשמור על אמי, אם היא הייתה חולה. הוא היה שואל אותי, למה אין לך עבודה? למה אתה לא יכול ללכת לקום ולהיות כמו בן אדם נורמלי וללכת לעבוד? זה היה ההתחלה, זה לקח כמה שנים עד שהוא קיבל אותי, עד שהוא קיבל את זה. אבל קודם כל, בגלל שהעסק שעבדתי בו קיבל צו פירוק, אז הייתי מובטל חצי שנה, אז קיבלתי דמי אבטלה, ומזה התקיימתי, והיה לי את הפיצויים שקיבלתי. הייתי מוכן להקריב אותם לטובת המסע הזה של להפוך להיות סוחר. ומשם התחלתי ללמוד. ללמוד באמת מה עובד. אני יכול להגיד היום שספר לא יכול באמת ללמד אותך לסחור. עדיף שיהיה מנטור. בטח. ובשלב מסוים, נדמה לי שזה היה ב-2005 או משהו כזה, הצטרפתי לחברה בשם TradeSight.
זו חברה של סוחרי יום בארצות הברית, מהטובים ביותר בתחום. השירות העיקרי שלהם זה מניות, אבל באותה תקופה היה להם גם פורקס וחוזים. אני הייתי חלק מהשירות של הפורקס, ושם למדתי המון. החל מניהול סיכונים, וכמה לסכן בטרייד, ואיך לקבוע יעד ראשון. בעצם הצורת מסחר שיש לי היום התחילה להתגבש אז, לפי הדברים שלמדתי אצלהם. זה מכללה. זה לא מכללה, זה דרך האינטרנט. היה להם חדר מסחר קולי, והשאר היה מגיע פשוט בדוחות שהיינו קוראים. הם היו, כל שיטת המסחר היה כתובה בארכיון, הייתי צריך לקרוא הכל, ואני קראתי את זה ממש בשקיקה, מהר מאוד. מהר מאוד התמקצעתי בכל מה שצריך, בכללים, באיך עושים את זה, ומשם התחלתי. בקיצור, מה שחשוב לא לקחת קורס מאיזה מפונפן באינסטגרם. לא, זאת הייתה חברה באמת, והיו שם סוחרים מהטובים ביותר שאתה יכול לעלות על הדעת. מי שהכיר לי אותם, אגב, היה מאיר ברק, שהוא היה שותף עסקי שלהם בחלק של המניות. מאיר, מוכר לי השם הזה ברק. כן, הוא מלמד מסחר יומי. כן. הוא טוב מאוד בזה, הוא היה שותף עסקי שלהם. והוא הציג לי את החלק של הפורקס אצלהם. מעניין שכל האנשים האלה נעלמו, אתה יודע. מאיר ברק, זה כל, איך קוראים לו, זה עם הזקן. לא יודע, אני לא... בסדר, יש מלא נעלמו. טוב. אבל זאת הייתה ההתחלה, אני הייתי בסקשן של הפורקס, המניות לא ממש עניין אותי, אבל במקביל המשכתי ללמוד עוד דברים לעשות. המשכתי להתפתח במסחר טכני. אחד האנליסטים בחדר הזה, שהיה מחשב להם את הרמות תמיכה והתנגדות התוך יומיות, הוא פעם עשה איזה שיעור, והוא אמר שככל שסוחר מתבגר, הגרף שלו הופך להיות נקי יותר ויותר. ומתנקה מכל האינדיקטורים, ואני החלטתי לנקות את הגרפים שלי, שהיה לי אז כל מיני אינדיקטורים עליהם, ולהתחיל ללמוד, להסתכל רק על גרף מחירים נקי, ומשם זה התחיל. ועל הדרך למדתי ניתוח טכני קלאסי, לסחור באמצעות רמות פיבונאצ'י, ובהמשך גם עמודה על גרף נקי שאין בו כלום. שכרתי החל מגרף 5 דקות עד גרף יומי ושבועי, ועשיתי גם סקלפינג מדי פעם. למדתי לעשות סקלפינג על גרף של 100 או 200 תיק. גרף תיק זה גרף שאחרי... זה בחוזים בדרך כלל סוחרים בדברים. גם בפורקס. ובפורקס זה כאילו כמו כל סוג של עסקה כזאת, זה עושה תיק. כן, אז כל 100 תיק, אז כל פעם שהמחיר מתחלף 100 פעמים של עסקאות, אז נוצרת עמודה. זה טוב כשהשוק בקושי זז. כן, לא עכשיו. אז גם עשיתי את זה. ולאט לאט משם זה התפתח. בשלב מסוים עברתי לסחור על גרף יומי, מסחר סווינג, בפורקס. לא תוך יומי, כאילו, תוך יומי זה ב-15 דקות, 10 דקות. 5 דקות. עד שעה מקסימום, לא יותר. כן, שכרתי את זה על רמות, גרף תוך יומי עם רמות תמיכה והתנגדות מחושבות, פיבוט פוינט. זה מה ששכרו פעם על הרצפה של הפלור טריידרס. עשו את זה בחוזים, זה עובד מצוין גם בפורקס, ואגב זה עובד גם מצוין בקריפטו. יפה. אז זה היה, וזה עדיין נשאר, ובאיזשהו שלב נהייתה אינטגרציה בין התוך יומי ליומי, ומה שיש היום זה שיטת מסחר שלמה. כתבתי עליה אגב בטוויטר. אנחנו נדבר עליה בעזרת השם בהמשך. אני רק רוצה כאילו יותר בדרך שלך למסחר להתמקד עכשיו. היה לך איזה נקודת משבר שחשבת לעצור בעצם בנקודה הזאת ולהגיד אולי כבר זה לא מתאים בשבילי? בערך כל שבוע רציתי לעצור. זה הולך, המצב רוח הולך בדרך כלל כמו גרף, עולה ויורד. כשאתה מרוויח אז אתה מבסוט עד השמיים, כשאתה מפסיד אתה בדאון. מי שרוצה גמילה מסמים, יש דבר שנקרא גרפי ובורסה, להיכנס למסחר יומי.
אם יש אותו כסף שתוציאו על סמים, תוציאו על גרף יומי, תאמין, תרגישו את אותה תחושה, הבעיה שהתחושה של הלואו, זה התחושה הכי גרועה שיש, זה כמו מניית דיספרסיה באקסטאזה. אתה מנצח, אתה מצליח, אתה מלך העולם, אתה מבין בכל דבר, אתה בשיא של העי שלך, אתה לא יודע, אין אדם יותר מאושר ממך, מצד שני, אם אתה מפסיד, אז זה כבר, זהו, החיים שלי נגמרו, וכל הדברים האלה. זה המנטליות של סוחר, זה לחיות בעצם, לחיות על בסיס שבועי, בין הרגשות שלך למעלה למטה, וצריך לדעת איך לאזן את זה בדיוק. כן. אז זה לא היה ברמה כזאת, אבל אני בעיקר כעסתי בימים שהפסדתי. זה ממש הרגיז אותי. אז כן, זה היה לפחות פעם בשבוע שרציתי לפרוש. אמרתי, למה אני צריך את זה? כעסים, אבל הייתי מטייל בחדר כושר, הייתי מוציא את האגרסיות בחדר כושר על המשקולות. זה עוד דרך טובה אחרת להוציא. אני נשוי, אז זה החיים שביחד עם המסחר, אז אתם יודעים, צריך לדעת איך לסדר את זה עם המשפחה. אבל רציתי גם להתגל, איך אתה בעצם היית מגדיר את הסגנון של המסחר שלך? זה בדרך כלל תבניות, אני סוחר בתבניות, אבל בגרפים תוך יומיים לא תמיד יש את התבניות האלה שאני מעלה במניות, ושם זה יותר תמיכה, התנגדות, ולפעמים עמודה, לקרוא עמודה ולראות איך הגרף מתפתח. החלק שהכי קל לסחור זה כשרמת תמיכה או רמת התנגדות נבחנת פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואז בסוף נשברת. ואת זה אני מחפש בעיקר. את זה גם אפשר לסחור בלי להיות מול המחשב. אפשר להראות את זה. יש פה דוגמאות מהפורקס, אתה יכול למצוא. הנה, זאת. זהו. זה בגדול מה שאני עושה על המסחר. במיוחד החלק התחתון, בשילוב של הפיבוט פוינט. כאלה דברים. זה רוב המסחר שלי נראה ככה. כן, מאוד משעמם, ומי שלא מבין זה יורו יורו דולר? יורו וכן, דולר. יש פה יורו ודולר, שזה תזוזות של עשרות, של אגורות, ממש אגורות בודדים. רק שזה במינוף. זה סנטים, זה נקרא. רק שזה כאילו עם מינוף, אז או סכום מאוד גבוה, אז כל תנודה זה כמובן משנה המון. ובעצם מה שהוא מחפש זה סוג של טווח תנועה, שבעצם כמו שאתם רואים פה היה לנו טווח תנועה של 0 תזוזה, ואז הרמה נשברה וחוזרים לתמיכה וירידה למטה, ולפי הרמות של פיבוט, של הפיבוט, אז יש רמה 1, רמה 2 של תמיכות, ששם זה בעצם לוקחים... עכשיו אמרת משהו וזה עבר ככה, משעמם. משעמם מוות זה נראה. מסחר צריך להיות משעמם. אם המסחר הופך להיות ריגוש, משהו לא בסדר איתו. הוא צריך להיות משעמם. רוב העבודה של סוחר היא לשבת ולחכות. ואז ברגע שצריך לבצע, ומצידי תקום ותלך. זה לא אמור להיות מרגש, זה לא קזינו. נכון, זה מי שמתעסק במסחר תוך יומי בפורקס. אני יכול להגיד לך מהמסחר תוך יומי שלי, כשאני סוחר בחוזי או בדדים, זה קצת יותר על אקסטאזה, אז אי אפשר להגיד שאי אפשר להירש רגש, אבל כמובן חייב, ככל שאתה יותר, יש לך שנים במסחר, אז אתה יותר פחות כבר מתרגש מהתנודות ומהדברים שקורים. אבל אם אתם מוצאים לכם לנוח, שנגיד לדוגמה, כמו הצורה הזאת של המסחר, היא הכי נוחה והכי בטוחה והכי רגועה, שזה לא ישפיע עליכם על חיים של המשפחה, של כל זה הדרך הכי טובה שיש. הדרך היא לסדר לך את זה. למשל, פורקס נסחר מיום ראשון בלילה עד יום שישי הסגירה בניו יורק, רצוף. אתה כסוחר צריך לבחור מתי אתה סוחר. אז אני בחרתי לסחור מיום שני בבוקר, כשמתחיל הסשן באירופה, ואני סוגר כל יום את המסחר בפורקס בסביבות השעה 6-7, בסביבות 7 בערב, לא מכניס טריידים מעבר לזה. מה שקורה אחר כך... לא מעניין. זה לא שלא מעניין, אבל כי צריך לחיות. אי אפשר כל היום להיות מול המסך, וכל היום להיות מעורב. אני מעדיף את הערבים שלי פנויים לדברים אחרים. זה לא בריא. ומה אתה עושה, נגיד ביום, יש לך יום שהפסדת, לא הצלחת. 3 טריידים רצופים שאני מפסיד בפורקס, אני סוגר לאותו יום והולך, חוזר מחר. כן, זה משמעת ברזל, זה דבר ראשון. כדי שזה לא יהפוך להיות אמוציונלי. יופי.
בעצם אתה סוחר לבד מהבית, נכון? אתה לא לבד סוחר, מהבית. אז איך אתה מתמודד עם הזמן הזה? מאוד משעמם לחכות, במיוחד עם תנועות כאלה. אני לא כל היום בבית, אני יכול לצאת ויכול לבוא. בגדול העבודה היא מתחילה בבוקר, או אם אתה מצליח לנתח את השוק לפני כן, מערב לפני, אבל בגלל שיש סשן באסיה, אז אני בבוקר מנתח עוד פעם מחדש, לראות אם היו שינויים שאני יכול להשתמש בהם. יש לי בסביבות קרוב ל-40 צמדים שאני מנתח, פלוס הזהב והכסף, פלוס ביטקוין ואיתריום, ומדי פעם גם את הנפט, אם אני חושב שיש שם הזדמנות לסחור. זה לוקח לי שעה ומשהו. אז אתה מנתח לפני, ורק אחרי זה לנתח, פועל. כותב על דף נייר מה ראוי למסחר באותו רגע. אם אפשר כבר בתחילת היום להכניס את האורדרים למערכת, ואחרי זה ללכת. ואז אני חוזר ובודק עוד פעם, יכול להיות יש הזדמנויות שנוצרות תוך כדי היום. שוק היה באסיה, עלה, אחר כך הוא ירד, ואז נוצרת איזושהי תבנית שאני יכול לנצל. זהו, בגדול, זה כל המשחק. קיצור, אתה ישן טוב בלילה, אני מבין. אני ישן טוב בלילה. אין לך... לא. טוב, זה בניגוד אליי כנראה. עכשיו, רציתי לדעת איך את, כאילו, גם על הדרך של המסחר עצמו, איך לקחת את זה למניות, ועד כמה זה בעצם משפיע לך מהדרך של המסחר, כי אנחנו רואים, לפעמים אתה סוחר גם בסווינג, לא רק בתוך יומי, אלא בסשנים יותר ארוכים מתוך יומי, אלא שבוע, שבועיים, חודש, עד שמגיע ליעד, אז איך אתה מנהל את הטריידים האלה? המניות, אני סוחר רק סווינג, אני לא בודק אפילו את הגרפים התוך יומיים במניות, זה לא... סתם, אני חושב, לדוגמה, שאופציות, מניות זה לא נועד למסחר בשום צורה. מניות בסופו של דבר זה חלק מההשקעה, ואתה לא יכול, יש כל מיני גופים שמעורבים בכל תזוזה, וזה לא משהו שניתן לסחור אותו, כי זה כל מיני תחושות, היום בן אדם קם בבוקר, נמאס לו, לא יודע מה, רבי המשפחה רוצה לברוח, מוכר את כל המניות שלו, משפיע, ועכשיו יש לו נגיד החזקה גדולה, הוא משפיע על כל השוק, כל מיני דברים כאלה, יש מיליון דברים שמשפיעים בתוך מניה. אז לכן מאוד מאוד קשה לסחור במניות בתוך יומים, וזה לא אפשרי, אבל פחות או יותר התנועה שעוברת משבוע שזה נקרא בעצם מסחר סווינג, בתוך השנה עצמה, זה תנועה פחות או יותר שכן, בסופו של דבר זה הכל מתקבץ ביחד, וזה כן אפשר לזהות על ידי ניתוח טכני איפה כל נקודה ונקודה, איפה להיכנס, איפה לצאת, על פי תבניות, וכמובן מסחר. אז עופר יציג לנו את זה קצת, את הצורה של איך שהוא סוחר בסווינג. המסחר במניות אצלי זה פשוט המסחר של הפורקס שעבר התאמה למניות, זה שוק אחר. אחת הבעיות הכי גדולות שיש לי עם המניות זה שהשוק הזה נסגר בשעה מסוימת ולמחרת הוא נפתח ואתה לא יודע איך הוא ייפתח. הוא יכול להיפתח בגאפ, הוא יכול לעלות, לרדת. אתה יכול לעשות הכל נכון ועדיין גאפ נגדך. אז 24/7 זה טוב בשבילך. 24/7 זה טוב בשבילי, אבל לא יודע אם במניות, אני תמיד אמרתי ש24 שעות זה יהיה גיהנום למשקיעים וגן עדן לסוחרים. הם יכולים לעשות, כאילו, עוד פעם, הוא הסביר לך, אתה יכול לפתוח וזה, ולפתח לך, אפילו שיש לך פרי-מרקט. עדיין בין שעה 12 בלילה, פה שעון ישראל, עד שעה 11 שזה נפתח, יש לך 11 שעות בעצם שזה לא נסחר, רק נסחר החוזים. ואתה לא יודע איך זה ייפתח ומה יקרה. זה יכול להיפתח למעלה, למטה, וזה לא משנה מה תעשה. יכול להיות איזה אירוע גיאופוליטי בשבת, או לא יודע מה, משהו, איזה חברה סינית הוציאה איזה מודל, ואז דווקא את כל חברות השבבים והטכנולוגיה. אז לכן מסחר סווינג במניות, בשבילו זה בעצם בעיה. אבל עדיין הוא כן משתמש בזה, כמובן לטווחים ארוכים, עם ניהול סיכונים נכון, אז כן יש צורה שאפשר לסחור את זה. לגבי הניהול סיכונים, חשוב לי להגיד, ככל שהשנים עוברות ואני סוחר יותר ויותר, הצורך שלי בסיכון הולך ופוחת. היום אני מסכן בין 0.5% מהחשבון ל1.5%, תלוי בסטאפ ובשוק. אני לא זוכר מתי בפעם האחרונה היה לי טרייד שלי עם סיכון של יותר מ2%, והם נדירים, ודי לי בזה. אני לא צריך את כל הסיכונים האלה היום. עבורי המסחר במניות יותר קשה.
כי א', יש הרבה יותר מניות, זה גוזל הרבה יותר זמן. מדובר בחברות עם פעילות כלכלית שצריך לעקוב אחרי מה שהן עושות, כי בסוף לטווח ארוך מניה עולה או יורדת לפי הפעילות העסקית שלה. אז זה הרבה יותר עבודה וזה הרבה יותר קשה לי, גם בגלל מחסור בזמן. אז זה עדיין לא אופטימלי, אבל זה עדיין מספיק טוב בשביל להרוויח ולא רע. אפשר לשפר את מה שאני עושה, אבל צריך יותר זמן בשביל זה, וזה זמן שכרגע אין לי. אבל בגדול, הטריידים שלי נמשכים בין כמה ימים, אם הוא נזרק בסטופ, או אם הוא מגיע מהר מאוד ליעדי רווח, וזה יכול לקחת גם כמה חודשים. יש מניות שהחזקתי חודשים, שעלו ועלו, ואפילו הצלחתי באמצע לקחת טרייד נוסף, ולפעמים אפילו עוד אחד. בגדול... אבל זה שווה את זה? מה? זה שווה את זה? את מה? כאילו את הזמן הזה שלוקח, אם אתה יכול לעשות את זה בפורקס. לא בטוח, אין לי תשובה חד משמעית על זה, לפחות לגביי, אני לא בטוח. יש לי מחשבות להפסיק עם זה, להישאר רק אולי עם ה-ETFים והמדדים. אני יכול להבין למה זה מעניין, כי זה מעניין כי יש יותר אנשים מדברים על זה, שזה יותר סביב רעש. בפורקס נראה לי אין לך אף אחד שמעלה או מסביר או נותן על זה נתונים, אתה מרגיש כאילו לבד לגמרי. זה לא מפריע לי, אני כבר רגיל לסחור לבד לגמרי, גם ההחלטות מסחר שלי במניות לא מושפעות ממה שאנשים אחרים אומרים, אבל הזמן שזה גוזל עם המאות מניות וכל מה שמסביב לשוק, וזה, אני לא בטוח שזה שווה את ההשקעה הזאת, לפחות לא עבורי. בקיצור, מה שיצא לנו מזה שמסחר במניות זה רק לסווינג, לא תוך יומי בשום צורה. תשמע, יש אנשים שעשו קריירה מזה, בטרייד סייט עושים מזה טונות של כסף. אבל הם לא פועלים בניתוח טכני. בטח שבניתוח טכני. בניתוח טכני? בטח, הם סוחרים. אני יודע שזה מאוד מאוד קשה בניתוח טכני במניות תוך יומי, כי יש לזה נורא השפעות על כל מיני דיווחים, אם אתה נמצא נגיד בתוך סקטור, צריך לדעת בדיוק מה כל ההשפעות של הסקטור על שאר, זה לפעמים חברה אחרת משפיעה על החברה ההיא, אז אני לא חושב שזה משהו שאפשר לזהות בתוך יומי בניתוח טכני, אבל אם יש מאסטרי וזה, אני לא. יש, הם עושים בזה הרבה, אני זוכר שבעבר גם קראתי כמה ספרים בתחום, אבל אני לא כל כך בקיא בזה, כי לא שכרתי מעולם בתוך היום במניות, גם אין לי כוונה להתחיל עם זה. טוב, אז עכשיו נעבור קצת על הצורה שאתה סוחר בעצם במניות בסווינג. מה אנחנו רואים פה? איזה טרייד זה היה? מה יש לנו פה? ווי. התיק VIK. תבנית היפוך שהיה מהתחתית, זה סוג של תבנית ראש כתפיים הפוכה, ואני חיפשתי גם את הפריצה, ואחר כך גם היה פולבק למטה. ובעצם החזרה לקו של ההתנגדות. בגדול כאלה דברים. אחלה תבנית מסחר. הסטאפים הכי טובים והכי קלים למסחר זה כשמזהים איזשהו סוג של דשדוש, זה יכול להיות דשדוש של כמה שנים, מה שסוחרים ראיתי קוראים לזה, stage 1, הבסיס הזה, או אלה שנוצרים תוך כדי המסחר. הנה, זה למשל משהו טוב, אתה רואה? גם תבנית היפוך, וגם דשדוש באמצע, אלה הדברים שהכי קל לזהות, והכי קל לסחור אותם. אתה לא יודע אם ספרת את זה עם אחוזים, אבל בערך מה האחוזים של ההצלחה של תבניות כאלה? אני לא מדדתי תבנית, בטח לא במניות. אני יכול להגיד לך שב4 שנים שאני סוחר, יש לי בסביבות 64% הצלחה. זה המון, ביחס חלק גדול מזה הושפע מהשנה האחרונה, היה בשלב מסוים מהשפל של אפריל, שהחזקתי חודשים על מעל 80% הצלחה במניות שבחרתי אני לסחור. לא כל מה שכתבתי עליו בטוויטר, אלא מה שאני בחרתי, יצא ככה שממש החזקתי מעל 80, לדעתי בשלב מסוים גם 85% הצלחה. אני לא מצפה שזה יישאר ככה, זה מתישהו יחזור. עכשיו זה שוק שורי והכל טוטי פרוטי. אבל עוד פעם, אני סוחר רק 4 שנים, אז אין לי באמת אינדיקציה איך זה יהיה. במניות, לא בפורקס. במניות. ב-2022 הייתה שנה של ירידות,
את רוב הכסף עשיתי בשורט, גם כתבתי על זה אז, וזה היה לא רע. אבל מ-23 התחיל שוק שורי חדש, וזה היה די... כן, בעצם זה היתרון של סוחר. סוחר יכול להרוויח גם משוק קורה וגם משוק יורד. אבל לדוגמה, נגיד תבנית משחק כזאת. מתי, אם היה קורה פה משהו אחר, איך כאילו היית יוצא מתבנית משחק כזאת? מה זאת אומרת? אם נגיד, זיהית את התבנית משחק, נגיד פה פרצה לך, אבל פה פתאום התחיל לרדת. מתי אתה כבר מזהה שהתבנית נשברה או לא מצליחה? אם אני מזהה, אני אסגור את זה באופן ידני, אבל לא תמיד אני מצליח לזהות את זה, אבל מה שכן, אם המניה עלתה מספיק בשביל להגיע ליעד רווח הראשון, אתה לוקח טייק פרופיל. אז חצי מהטרייד נסגר באופן אוטומטי, ואת הסטופ לחצי השני אני שם בנקודת הכניסה. זאת אומרת... אפס הפסד. אפס הפסד, בהנחה שלא יהיה איזשהו גאפ לרעתי. כן. ואז או שזה נעצר לבד, או שאני אעצור את זה, אבל לרוב זה נעצר לבד. אני נותן לשוק להוציא אותי החוצה מהחצי השני. ופה אנחנו רואים בעצם גם סוג של תבנית פריצה. זה הזהב. זה הזהב. זה הזהב. זה הטרייד הכי טוב של שנה שעברה. אז בוא נדבר על זה בעצם. הזהב, עופר לא מעניין אותו מה הניתוח הפונדמנטלי של הזהב, למה הוא עולה. הוא מסתכל רק על העמודות, רואה תנועת מחיר ותבניות, ולפי זה הוא סוחר. תקשיב, היה חודשים להתכונן למשולש הזה, חודשים. כן, האמת היא גם הזהב, אני עוד תשאל את הפונדמנטל הכי גבוהים, לא מבינים למה דווקא עכשיו, מבינים בכללי למה הוא עולה, אבל למה עכשיו דווקא זה קורה. ולמה בזמן הזה, זה רק אפשר נגיד למשל לזהות רק על ניתוח טכני, כמו שאתה רואה שיש פה דשדוש, זה בעצם סוג של פסיכולוגיה, שאנשים אוגרים, ואז מגיע שלב שכאילו שאר האנשים בעולם גם מצטרפים לחגיגה, ואז יצא בביקוש, והביקוש גובר על ההיצע, וזה גורם לתנועת מחיר מאוד חזקה וגבוהה ואלימה. בוא נגיד שלא עשית כלום כל השנה שעברה, רק עשית את זה, זה מספיק. כן, בזהב ועוד בחוזים, זה הרבה נקודות. זה מטורף מה שהלך פה. ומה שקורה עכשיו בכסף. כן, הכסף זה קצת קשה למסחר לדעתי, אבל זהב זה... לא, זה מטורף מה שהולך שם. זה ברמות האלה של 4. אבל פה נגיד לדוגמה, שכרת בסווינג או בתוך יומי? זה התחיל בסווינג, ואחר כך טריידים חדשים נפתחו בתוך יומי. יש לפעמים יותר קל לקחת את הגרף היומי, כי התוך יומי מבולגן לגמרי. כן. יהיו פעמים שאתה תעשה יותר כסף מלסחור את הגרף היומי, את הסווינג, ויהיו פעמים שאתה תעשה יותר כסף מלסחור את הגרפים התוך יומיים. אני לא יודע להגיד מראש מה... אז בעצם אתה מאוד דואלי בדבר הזה. אמרתי, הצלחתי באיזשהו שלב לעשות אינטגרציה מלאה בין הגרף היומי למסחר התוך יומי. הניתוח שלי מתחיל מגרף יומי ושבועי ועובר לגרף של שעה, ואם יש צורך אז אני יורד גם לגרף של 5 עד 15 דקות. הגרפים של 30-60 דקות נותנים איתותים נקיים. קל מאוד לסחור אותם. הרבה יותר קל מהרעש שיש בגרף של 5 או 15 דקות. טוב. אני אגיד לכם, אני גם לומד בעצמי. אני סוחר בדרכים אחרות לגמרי. ואני גם על ניתוח טכני, אני בעיקרון סוחר רק בחוזים עתידיים, ורק בתקופות שיש תנועות משוגעות, שאז זה רק טכני, יש בדברים האלה. עוד משהו שסוחר טכני זה במניות, בסווינגים, אני עובד יותר עם VWAP, מי שרוצה ספר כזה עובי, ככה על VWAP, איך בדיוק... עם הכריכה הכתומה הירוקה? כן, בדיוק איך לנתח אותו, איפה לשים אותו באיזה נקודה, באיזה זה משהו שלא, אי אפשר להסביר את זה על מסך ככה, אבל זה גם, אני מאוד דואלי, משתנה בין חוזים, אופציות מעוף, כל מיני מסחר ספקולנטי, על בסיס הודעות, על סקטורים, דברים כאלה, זה מאוד מאוד משתנה, וזה היתרון בעצם של סוחר, ושהוא יכול לשנות את עצמו למצב של השוק, גם בין שוק עולה ובין בשוק יורד. תמיד להיות רווחי. טוב, זה תבנית מאוד מפורסמת שאתה מאוד אוהב להשתמש בה, אני ראיתי שאתה אמרתי, תבניות על בסיס פיבונאצ'י, זה תבנית גרטלי. זה... התבניות האלה, אם סוחרים אותם נכון... זה פרפר, לא? לא, הפרפר צריך לרדת... פרפר זה הפוך, כן.
אם סוחרים אותם בקונטקסט הנכון ובזה, יש להם יותר מ-70% הצלחה. איך למדת לדוגמה שהתבנית הזאת מאוד טובה? רק על זה שהתנסית בזה, או ש... כשהייתי בטרייד סייט, הם הביאו אנליסט לפורקס, שהשתמש בתבניות האלה, והוא גם היה חבר אישי. כן, אני רואה, צמד. והוא גם היה חבר אישי של לארי פסוונטו, ולארי פסוונטו הגיע לחדר הקולי ונתן הרצאה על התבניות האלה. איפה יש לנו את הדברים האלה? ואז הוא כתב ספר. הוא הוציא אותו אז ב-2007 או 2008, ואני איך ששמעתי, קניתי את הספר הזה, קראתי אותו בתוך יומיים, מהכריכה עד אז איך קוראים לספר? נדמה לי Trade What You See, של לארי פסוונטו. אם אני אמצא, אני אשרף את זה לסרטון. סוחר אחר שעשה עבודה מקיפה מאוד על התבניות האלה הוא סקוט קרני, הוא לקח את זה אבל ממש קדימה ומצא עוד תבניות אחרות. אני נשארתי עם 4 הקלאסיות של לארי פסוונטו. שזה בעצם התבנית הזאת, איך קוראים לה? זאת הגרטלי, יש את הפרפר, יש תבנית שנקראת... הופה. רגע, זה נראה לי היו לפה לפני זה שמאלנים נוראים. בואו נראה, לא, זה תבנית. שמת פה את הפרפר? לא. טוב, כנראה אולי. טוב, בסדר, אם אני יוכל אחרי זה לעלות. בגדול אני סוחר 4 כאלה, את 4 הבסיסיות. הספר הראשון של סקוט קרני, שהוא בשלב מסוים גם חילק אותו בחינם, כלל את 4. עוד משהו שלא תמצאו בשום מקום. הסוחרים האמיתיים, הגדולים, לא לוקחים כמויות אדירות של כסף על הדברים שהם מלמדים או זה. הם רוצים יותר להנחית דרך מסחר, יותר להיות זה שמגדירים אותו, זה הסוחר הוא כתב סדרה חדשה, אז את הספר הישן שלו הוא חילק בקובץ PDF, ואפשר היה להוריד את זה חינם מהאתר שלו, אני לא יודע אם זה עדיין קיים. אבל גם מרק מירנביני, לדוגמה, ראיתי שהוא פרסם את הספרים שלו ממש בדולרים בודדים, רק נראה לי בשביל ההוצאות של ההדפסה, וגם כן הוא עושה כנסים, והם לא כאלה עכשיו שמצליחים להקים את החיים שלהם מהלימודים שהם נותנים. הם באמת שכרו, הרוויחו, התחילו יש את דן זינגר שהתחיל מאיזה... כמה מאות אלפים, כן, מהירושה של זה, והפך את זה לכמה מאות מיליונים. זה סוחרים שאפשר ללמוד מהם, אבל בעיקרון, המנטליות, הדברים היחידים שאפשר ללמוד בתור סוחר, זה רק מעצמך, רק אתה יכול ללמד את עצמך, זה צריך רצון לבוא ללמוד ולקרוא ולשמוע הרבה נתונים ולנתח, זה לא משהו שאפשר ללמד אותו בקורס של כמה ימים ולא כמה זה, וכמובן צריך גם כן שיהיה לך דמות שתלווה אותך לאורך כל הדרך, ואם מישהו מבטיח לכם דבר כזה, אז כנראה שהוא אין לו זמן בחיים, הוא לא באמת סוחר, כי אדם שהוא סוחר, הוא פשוט תעסק במסחר ולא בלמכור לכם מסחר. אני חושב שהחלק של הליווי לא פחות חשוב. כשאתה רואה סוחר מקצועי שעושה את זה יום-יום, ואתה רואה איפה הוא נכנס ואיך הוא מנהל את זה, אז יש לך דוגמה, אבל בסוף, אתה זה שצריך לשבת מול הגרף, או מה שזה לא יהיה, ולגבש את איך אתה סוחר. אנשים שונים באישיות שלהם, ביכולת שלהם לסבול סיכון, בגודל החשבון שלהם, הדברים האלה משפיעים. וכל סוחר צריך לפתח את האישיות שלו כסוחר. מה שמתאים לי לא בהכרח מתאים לך או למישהו אחר, גם אם תשתמש בדברים שאני עושה. בגלל זה אני אומר, לקחת מאנשים רק את מה שמתאים לכם ולשיטת מסחר שלכם ולאישיות שלכם, אבל לא להעתיק את זה שלם, כי זה לא יעבוד. כן, להיות קוף זה לא, אחרי בן אדם זה לא... כי השוק משתנה ודינמי, וכל דבר יש דברים חדשים, וצריך להתאים את עצמך למצב הזה, ולצורת מסחר והתנועה הזאת. אגב, שיטת מסחר היא לא דבר סטטי, היא דבר דינמי שמשתנה עם השוק. הוא חייב להשתנות עם השוק, אחרת זה לא, באיזשהו שלב זה יפסיק לעבוד. מה שמתאים היום, מה שהתאים פעם, לא יתאים היום. אני יכול לתת לך דוגמה בפורקס. בשנים עברו, אני ניהלתי מעקב אחרי התנודה היומית, וכשהיורו דולר היה נסחר בסביבות 130 פיפס ליום, והפאונד בסביבות 140-150 ביום, מספיק שהיית שם את האורדרים בנקודת הפריצה,
ויכולת ללכת, וזה היה עובד באחוזים גבוהים מאוד, היה מגיע ליעד הראשון והרבה מעבר. זה לא עובד ככה היום. הריינג' היומי הממוצע הצטמצם, והרבה פריצות נכשלות, ולשים סתם את הפקודה בנקודת הפריצה, לרוב זה לא עובד, זה צריך להשתנות. אז הכניסה שלי לטריידים היום שונה ממה שהייתה לפני נגיד 12-13 שנים, זה לא אותו דבר. אפילו בקריפטו כשהוא תנודתי, זה לא תמיד עובד, וצריך לתזמן את זה אחרת. האמת היא, אני גם הייתי סוחר נגיד בחוזים על בסיס גאפ, בשבועי. בדרך כלל תמיד בתחילת שבוע, יש איזה גאפ, זה היה אחוזי הצלחה של 100%. 100% מהגאפים היו נסגרים. עד שהגיעה התקופה עם המכסים, ויום אחד המדד פתח בגאפ, פשוט לא... עד עכשיו הוא לא חזר בעצם. אני מאמין שהוא יחזור בסופו של דבר. אבל בעצם מה שקרה, שזה נרסה לי הסטטיסטיקה, ושל הצורת מסחר, וזה צורת מסחר שהייתי התבסס עליה המון, באמת שכרתי עליה כמויות אדירות של טריידי, והרווחתי ממנה המון. וזה כאילו, אתה רואה בבת אחת, גם עכשיו זה נסגר, אבל פחות. אתה רואה שזה כאילו, לאט לאט הצורת מסחר הזאת כבר לא עובדת יותר. ואז צריך לשבת ולמצוא לך שיטה חדשה, שבעצם אתה יכול לסחור על פיה. אז לכן אני חושב באמת מצדיק את מה שאתה אומר, שכאילו כל הזמן צריך להיות דואלי ולהשתנות, ולראות מה עובד עכשיו, מה לא עובד עכשיו, ולא להיות ראש בקיר בעניינים האלה. עכשיו, חלק מהשינוי זה שאתה עוקב אחרי מה שאתה עושה, ואתה מנהל יומן, ואתה יודע את הסטטיסטיקה ורואה, ובוחן את השינויים לאורך זמן. עם מה שקודם עבד, נגיד איפשהו בטווח של 50-60% מהפעמים, עם יחס סיכון לרווח של 1 ל-2.5, 1 ל-3, פתאום זה לא עובד, פתאום אתה מפסיד 60-70% מהטריידים, וגם אלה שהולכים, לא הולכים מספיק. אתה בעצם עושה סטופ ומתחיל ליצור משהו אחר. אתה עוצר וצריך לחשב מסלול מחדש, ולראות איך אתה משנה את זה. והנה עוד משהו שאפשר ללמד אותו בקורס ולא בזה, כי אתה לא יכול להעביר בקורס צורות חדשות של מסחר שיהיו בעתיד. העולם משתנה, גם למשל לדבר עם המשפחה שלי, עם האנשים מבוגרים, הם פעם היו רגילים לתנודות ממש כאילו אחוזי וזה, גם אם מניה עשתה איזה משהו, אז לא יודע מה היא עולה, מקסימום 20, לא טסה ב-300-400%, יורדת, או נגיד סתם המניות של, אפילו המניות של נגיד כמו הגדולות, טסלה, אורקל, כל אלה פותחות בגפים של 20%, כאילו אתה חושב בכסף, כמה זה איזה תנועה משוגעת, אז זה 200 מיליארד דולר. ככה, בפתיחת מסחר, 200 מיליארד דולר או נמחקו או הוזפו למניה, בגלל איזה דוח מסחר. וזה דברים שלא קרו בעבר, ואנשים צריכים להתאים את עצמם לתנועות ולדברים ולעולם שמשתנה. וכמובן, גם אני בתור משקיע, לא חשבתי שמה שיקרה נגיד בבורסה בישראל יקרה. אז לדוגמה, אני מכרתי בנק לאומי מאוד מאוד בזול, אני לא רוצה להגיד את המסבר, אני מתבייש, אבל כי לא חשבתי שאנשים ככה ייכנסו, גם אמרתי, יש להם את הטראומה מהבנקים משנות ה-80, הם לא... לא, עזוב, אנחנו היינו ילדים קטנים. בסדר, אני הייתי ילד, אבל ההורים שלי והמשפחה כאילו סיפרו על הסיפור, אז אתה מבין כאילו למה אנשים ככה כל היום משקיעים בנדל"ן ולא בבנקים, ופתאום באיזה שנה, שנתיים, הכל התהפך, אנשים רצים שם, קונים כל דיפ במניות האלה, וכאילו אתה בסופו של דבר, בגלל שלא התאמתי את עצמי לזה, וכל פעם אמרתי, זה יחזור וירד, אז כאילו כביכול הפסדתי תשואה, ולהפסיד תשואה בעיניי זה מאוד, זה יותר גרוע מלהפסיד בטרייד. כי אתה מפסיד בטרייד, אז אתה מפסיד 2-3%, אתה מפסיד מה שסיכנת בעצם. אבל כשאתה מפסיד תשואה, בהשקעות בעיקר, זה יכול להיות גם תשואה אינסופית. כמו אינווידיה, יש שלל דוגמאות, לא חסר. אחד הדברים ששמתי לב במניות, ככל שאתה מזהה את ההזדמנות מוקדם יותר, לפני שאחרים נכנסים, הטרייד הזה טוב יותר. הוא עובד באחוזים גבוהים יותר. תמצא פה את הטרייד את הגרף של בבא. בבא, בוא נראה. עם בבא יש לי אחלה סיפור. אחרי שכולם זרקו אותה בגלל שהיא סינית, אמרו לא מתקרבים יותר. אז התחילה לנורא עם העונש מוות הזה. יכול להיות שלא העלינו אותה?
בוא נראה מה הבא. יכול להיות שהיא לא עלתה. יכול להיות. זה אוד. זה אינווידיה. AMD. לא, אין פה בבא. לא, אז לא, אבל ככל שאתה מזהה את זה מוקדם יותר, ולפני שכולם רואים את זה, ולפני שכל, נגיד כל הטוויטר מלא בגרפים עם הפריצה, כל הגרפים הסגולים והכחולים האלה. אתה תראה, כולם נראים אותו דבר, וכולם נכנסים באותו מקום. אם הצלחת לזהות את זה מוקדם יותר, הטרייד הזה יהיה טוב יותר. כן. זה אותו דבר קרה לי עם קאפטק, אנשים זה, מה פתאום, אתה נכנס? אני זה האנשים. אני לא זה רק האנשים. אתה, אבל יש מלא אנשים. אני משקיע יותר בעיקרון בפונדמנטלי, גם פונדמנטלי אני משקיע בעיקרון, אבל נגיד בקאפטק גם נכנסתי חוץ מהפונדמנטלי, עשיתי את רוב הטריידים שלי עליה ועל טאוור וכל הצמד של השבבים, כי בסופו של דבר, דוגמה, אני הבנתי מאוד בסקטור הזה, אז אתה יכול להבין כל דבר וכל תנועה, אז זה הרבה יותר קל גם בתוך יומי אפילו. אבל כן, זה במניות. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, מה היה ההפסד שבאמת כאילו, אתה אומר שכל שבוע בעצם אתה רוצה לפרוש וזה, אבל היה איזה משהו שחרט לך את זה, ועוד שנייה, זה ממש היה על הגבול. היה, אבל הוא לא נבע מטעות מסחר, הוא נבע, בתחילת הדרך שלי, עשיתי המון טעויות בהקלדה של ההוראות. וטעיתי בסטופ לוס, וחטפתי הפסד בגלל, הטרייד פשוט לא נסגר במקום שרציתי, כי לא שמתי את ההוראה נכון. וזה, אבל בגדול, אם יש משהו שאני גאה בו ב-22 שנים, מה? טעות טכנית. כן, והיו לי כאלה הרבה. לעתים רחוקות זה עבד לטובתי, לרוב זה עבד לרעתי. אני גם היה לי טעות טכנית פעם אחת, היה לי חשבון מסחר עם תיק, שזה היה באופציות מעוף, ונתתי שם פקודה, ובשום מה לא יודע למה, רשבתי שם כמות בלתי מוגבלת, וזה פשוט קנה וקנה וקנה, וזה היה לנו לפני פקיעה, אבל אני לא שמתי לב, ויש לי, בגלל שיש לי איזה 25, יש לי מלא חשבונות, אז אתה יודע, אתה לא עובר על כל החשבונות כל יום לראות מה זה, ויום אחד אני פותח את התיק, זה לא רק בגלל שיש לי מסגרות אשראי, אז זה כאילו קנה עד סוף המסגרת. וזה כבר היה פקיעה, כבר הלך כל הכסף, איך שאומרים. וגם, זה טעות טכנית, לא טעות שאתה עשית משהו, זה כאילו, אלוקים רצה שיקרה ככה. וזה אחד הדברים שהכי שוברים בצורה מנטלית, וזה קורה, שלא יהיה ברור, אתה לא, אף אחד, בסופו של דבר, אנחנו בני אנוש, וטעויות טכניות תמיד יקרו. אז היה טעות טכנית, אבל הרצון שלי לפרוש לא דווקא נבע מהפסדים גדולים, זה נבע יותר מרצף של הפסדים, שנסגרו כמו שתכננתי, אבל העובדה שלא... הרצף. אבל העובדה שלא ניהלתי טוב את הטריידים הרווחיים. בשלב מסוים אתה מתחיל לפתח פחד מהשוק, ואז אתה סוחר כדי לא להפסיד. וכשאתה סוחר כדי לא להפסיד, אז אתה גם לא מנהל את זה טוב, כי אתה, ברגע שיש רווח, אתה בורח לפחות מחלק וסוגר לפני הזמן, ואז יוצא שההפסד הוא כמו שתכננת, אבל הרווח כדי לחסות ואפילו להשאיר עודף, אתה לא עושה את זה טוב. ושם זה היה, אלה הנקודות שממש הרגיזו אותי, שבגללם רציתי לפרוש. פשוט פחדתי מהשוק. סתם בהקשר הזה, הרבה סוחרים למשל, נגיד כבר, יש סוחרים, אני מכיר מהעולם של מניות, שנגיד כבר נמצאים בטרייד שהוא בהפסד, הם לקחו את זה בתור טרייד, עבר להשקעה, כבר בהפסד. איך אתה מציע, אני יודע שכאילו זה טמטום, הם לא יקשיבו שצריך לסגור את זה באותו רגע, אבל איך אתה מציע להם, כן לסגור את זה בהדרגה? איך לצאת מזה? האמת שאין לי, מי שלא סוגר במקום שהוא שם, אני לא חושב שיש מה להגיד לו. זה צריך לכאוב מספיק כדי שתתחיל להקשיב. ואדם שם 30% מהתיק שלו על מניה. ואם אתה לא יוצא, בסוף זה דרך הכיס, וזה יכאב מספיק. בסוף אתה תולה את זה במזל. כן, אין מה. אני זוכר שפעם חברה שאלה אותי, זה היה, אני זוכר עוד על אפריקה, ישראל. אמרו לה לקנות אפריקה, ישראל. ובאמת היא הייתה, אני לא זוכר כמה, 5,000 כבר הגיעה? לפני 2008, כן. משהו כזה. והיא באה אליי אחרי 2008. אני מדבר כאילו, אני הייתי בזמן הזה, לא, אני פשוט עברתי בתור, זוכר, לקחתי את כל המניות שיש, עברתי על כל הגרפים שלנו, כל ההיסטוריה, מה קרה באותו יום, מה זה, יש לי גרפים בשלי עם כל מיני
בועות כאלה שיוצאות מכל נר ונר, שמסביר מה קרה מאותו יום, איזה חדשות, מה גרם לתנועה הזאת. אז בגלל זה אני קצת בקיא בכל הדברים האלה שקרו בעבר. אז היא באה לשאול אותי מה לעשות אחרי שהמניה ירדה 90%. אני אומר לה, עכשיו ב-90% את באה לשאול, כבר תשאירי את זה, או שזה יימחק, או שמקסימום זה יעלה, אבל בדרך כלל לומדים כשזה כואב מספיק. כשההפסדים גדולים וזה כואב מספיק, אחרת... ברוך השם, אתה לא קרא לך הפסד... אני סוחר די פחדן, אז אני מאוד, מאוד ממושמע כשזה נוגע להפסדים שלי. אני הייתי הרבה פחות ממושמע כשזה נוגע לטריידים הטובים שלי. ולרווחים כאילו... אני חירבתי טריידים ברמות של ממש טריידים שהיו יכולים להיות ווינרים ענקיים, וזה כואב יותר מהפסד, כמו שאמרת. כי גם הפסדת קצת, וגם לא לקחת את ה... כן, כי... היו טריידים שהיו נפתחים, ורוב הטריידים לא הולכים ישר ליד, אלא אתה יודע, הם חוזרים נגדך, ולפעמים אפילו קרובים לסטופ, ואני לא יכולתי לסבול את זה, והייתי סוגר את הטרייד, או חלק ממנו, וזה רק כדי לגלות שאחר כך הוא רץ 200 פיפס בלעדיי, ויום אחרי זה גם המשיך, וזה אכל לי את הלב. אלה הדברים שממש... ואתה מנהל יומן עם הדבר הזה. אני מנהל יומן, אני עדיין כותב על נייר ועט, בנייר ועט, יש לי מחברות כאלה, בשלוש שנים האחרונות אני קונה אותם באמזון, בכמה דולרים, כי זה מצא חן בעיניי, וככה אני כותב, אני שומר את הגרפים. בקרוב מחירה פומבית של היומנים, תביא, נראה לי זה הספר מסחר הכי טוב שיש, היומנים האלה. במיוחד הטעויות שיש בהם. גם, כמובן צריך ללמוד יותר איך לא לטעות מאשר איך להצליח, לדעתי. כי הטעויות בזה נפוצות מאוד, יש הרבה פיתויים, הרבה דברים. וזהו, רציתי לדבר איתך קצת על השינוי שאתה רואה, אתה מעורב קצת ברשתות החברתיות, לא? רק בטוויטר. אתה רואה להגיד פרסומות של כל מיני מוכרי קורסי ודברים כאלה, זה אפילו מופיע ביוטיוב, אני ראיתי. יש לי תשלום, אני לא יודע לי פרסומות, אבל סתם פתחתי פעם אחת בשביל לראות. בלי בתשלום או בזה, כל מקום שאני פתחתי פשוט צץ איזה גורו שאומר לך בוא נלמד אותך מסחר, בוא נלמד אותך זה וזה וזה. מה דעתך בעניין הזה? תראה, יש חבר'ה צעירים מאוד מוכשרים שכן עושים עבודה טובה, אבל הכלל האצבע הוא, אם בן אדם סוחר לפרנסתו, והוא באמת מצליח בזה, ואפשר לבקש רקורד, אם בן אדם מוכר לך קורס בכל כך הרבה כסף, המינימום זה לבקש רקורד, נגיד, של 5 שנים אחורה, ולראות שהוא באמת הדבר האמיתי. הוא לא נולד 5 שנים אחורה. אם בן אדם לא עושה את זה עם הכסף שלו, אני לא בטוח שהייתי... אבל להניח שהוא נוכל. אני לא יודע אם הוא נוכל, אני מניח שיש לו כוונה טובה, והוא גם רוצה להתפרנס, אבל אני הייתי נזהר. אני לא חושב שהחבר'ה האלה נוכלים וזה, הם באמת רוצים, השאלה אם יש משהו מאחורי זה. ולוקח הרבה שנים להפוך להיות טריידר רווחי. אם תראה, גם אני קראתי שלמינרוויני לקח לפחות 4 שנים, ויש עוד כמה לא גדולים לא פחות שמחקו חשבון אחרי חשבון ועד שהצליחו. אז בן אדם שיש לו ניסיון של 5-6 שנים בשוק ופתאום הוא מתחיל ללמד וגובר על זה, זה בעיה. חייל משוחרר, שישכח מהשנים הראשונות, אולי יג'יפול על איזה בולרן ויהיה לו מזל בחיים, אבל בעיקרון, אדם שרוצה להתחיל ללמוד מסחר, שקודם כל כמה לדעתך שנים הוא צריך לשבת וללמוד, לפני שהוא באמת, זה משתנה, עוד פעם, תנועה. זה משתנה בסביבה, זה תלוי מי המנטור, וזה גם תלוי באדם עצמו, יש אנשים שמוכשרים לזה, וגם החלק המנטלי אצלהם, הוא בסדר, והם ילמדו את זה הרבה יותר מהר, ויש אנשים שזה ייקח להם יותר זמן. אני חושב שזה עניין אישי, זה לא... אבל אם אתה רוצה את זה מספיק, אז אתה תמצא דרך. בסופו של דבר, אתה ממליץ לסחור או לא? ללמוד מסחר? כן, אם אתה יודע מה הסיכונים וכמה הדרך קשה. הדרך קשה. אני לא בטוח שאם הייתי צריך... שהיום, כשאני יודע כמה היא קשה, אם הייתי צריך להתחיל, הייתי עושה את זה שוב. ממש לא בטוח. ומה דעתך על תואר, נגיד, לדוגמה? מה עדיף לבן אדם ללמוד תואר או
העולם משתנה, ה-AI משנה את הכללים, אז אם תואר, אז כדאי שתהיה בו עבודה אחר כך, אם זה מה שאדם בוחר. אבל זה או מסחר, זה הכוונה של השאלה. אפשר לעשות את שניהם, אתה לא חייב לשבת ולסחור בצורה הזאת בתוך היום, אתה יכול לסחור על גרף יומי, ואם יש לך עוד פחות זמן, על גרף שבועי, יהיו לך הרבה פחות טריידים, אבל הם יהיו טובים. אני לא חושב שזה אחד על חשבון השני. אפשר לעשות את שניהם. באופן כללי אני ממליץ ללכת ללמוד. כן. ללמוד, זה גם כמובן נותן, זה מעבר לפן הלימודים של מה שאתה לומד, זה חברה, זה מלא דברים ביחד. אתה לומדים שם, אנשים מכירים שם אנשים לחיים שלהם, מתחתנים איתם, יש מלא דברים כן, אבל... בבית ספר או בתואר, אבל כאילו התכוונתי בבן אדם שכאילו רוצה עכשיו, עומד בצומת של החיים שלו, והוא רוצה להתמקד בדבר אחד, לא יכול להתמקד בשתי דברים. אז כאילו, השאלה אם זה באמת עדיף לו כי בסופו של דבר, אתה אדם שמתוכנת לעבוד ככה, כי אתה כבר אחרי כל השנים האלה, ויש אנשים שלא מתאימים להם לזה. זה תפקיד מאוד מאוד סיזיפי וקשה. אז זה צריך לנסות כדי להבין אם זה מתאים לך. אם זה לא מתאים לך, אתה תגלה שזה לא מתאים לך, אתה רק צריך לדעת מתי ללחוץ על הברקס ולעזוב. אבל תשמע, אפשר להבין את הפיתוי. עצם זה שאתה אדון לעצמך ויכול להגיע לרווחה כלכלית בלי להיות תלוי באנשים אחרים. יש בזה משהו מפתה. אבל עוד פעם, גם לעשות תואר, זה מסלול ארוך וקשה, זה לא מסלול קל. קיצור, זה לא קל כמו שמוכרים זה ממש לא קל, זה דרך קשה מאוד. כמה שנים בערך לוקח ללמוד? מה, לסחור? לסחור, וכל המנטליות שיש בזה, הכל. אני חושב שבסביבות 4-5, תואר היום לומדים ב3 שנים. אם אתה רוצה לעשות תעודת, נגיד, או הסנדסאי, אז זה שנה, אני מתכוון שאתה הופך להיות סוחר, זה אומר שבמשך 4-5 שנים נכשלת, או מה שזה לא יהיה. תראה, ללמוד על השוק, כל מי שישב ילמד משהו על השוק, זה בסוף. בין אם זה טכני או בצורה אחרת, זה לא כל כך קשה ללמוד. כן. השאלה איך אתה הופך את זה, מתרגם את זה לשיטת מסחר, ואיך אתה מספיק ממושמע כדי לעקוב אחריה ולבצע אותה יום אחרי יום אחרי יום אחרי יום, בצורה שהיא כמו עבודה, ושנגיד שהיא משעממת. כן, ולסיור, רציתי לשאול אותך, איזה דמות משפיעה עליך במיוחד בתור סוחר, או השפיעה עליך? לאורך הדרך היו הרבה סוחרים שהחבר'ה בטרייד סייט מאוד השפיעו על איך ששכרתי. אני מאוד אהבתי סוחר בשם ג'ו רוס, עקבתי וקראתי, למדתי ממש את הספרים שהוא כתב. האיש הזה היה לו יותר מ-60 שנות מסחר בשוק הפיוטשרס. הוא נפטר לפני 4 שנים בגיל 88, אני דעתי הוא היה פעיל עד הסוף. מכל אחד לקחתי משהו, אבל לא הייתה דמות אחת שאני יכול להגיד שהיא המנטור. זה פשוט ככה יצא. כל מיני מידע השכלתי. היו כל מיני, מכל אחד לקחתי משהו, בין אם זה של הניתוח הטכני או שיטת המסחר, חלק זה הניהול של הסיכון. ממה היית ממליץ הכי להיזהר? לא בטוח שהבנתי את השאלה. כאילו, יש איזה משהו שאתה אומר שכאילו, אל תתקרבו אליו בשום צורה, בעולם המסחר או בהשקעות? אופציות אקזיוטיות, אין לזה שום... מינוף, זה... מינוף זה יכול לבוא לטובתך, וזה יכול לבוא לרעתך, צריך לדעת להשתמש בו בתבונה. כל עוד הסיכון נמוך, ואתה בודק שמה שאתה עושה לא שם את התיק שלך בסכנה למחיקה, מינוף הוא יתרון. אבל אם אתה עוד לא סוחר מנוסה, ועם רקורד חיובי לאורך זמן, תעזוב כרגע את המינוף. קודם כל תתמקצע בלימודים. כן, תלמד להרוויח כשהסיכון שלך הוא 0.5% עד 1% בזה. אחר כך אפשר להגדיל את המינופים ואת הכמויות שאתה סוחר. אבל קודם בוא תהיה חיובי בתוחלת, אחר כך נדבר על מינוף. קודם, אז אני באמת רוצה להגיד לסיום שכאילו הסוחר צריך לדעת, קודם כל להיות דואלי, להשתנות עם השוק, כל הזמן להיות במצב של למידה, וגם
גם שאתם סוחרים, לא לסכן יותר מאחוז, לפי השיטה שלך, אחוז, חצי אחוז מסך התיק שלך. אני חושב שאחוז לסוחרים מתחילים זה גג, זה... אפילו שמדובר בשקלים, בסופו של דבר, אם התוחלת שלך חיובית לאורך זמן, אתה תצליח להגדיל את התיק, שהאחוז יהיה מאוד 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 משמעותי מהתיק שלך, בעצם הרווחי, וזה באמת יביא לך תשואה מאוד גבוהה. וכמו כל דבר בחיים אין קיצורי דרך, צריך לקחת את הזמן, זה לא כישרון, זה לוקח זמן ללמידה ולמסחר, או שכמובן יש אנשים שנולדים למשפחה כזאת, אז זה משהו אחר לגמרי. ברי המזל שנולדים למשפחה כזאת, הדרך שלהם הרבה יותר קצרה. כן, אבל אם לא, כמובן, וזו מרבית האנשים, אז צריך לקחת את הזמן, ובסופו של דבר תשקיעו את הזמן, ותלמדו ותהיו במצב של למידה, ותנהלו סיכונים נכון, אז אני מאמין שתצליחו. וזהו, שמחתי מאוד לארח אותך. אני רוצה לעמוד בפורמט של, אתה יודע, לא לחפור לאנשים יותר מדי באוזן. ומי שרוצה אפשר לעקוב אחרי טוויטר, אחרי עופר בטוויטר, זה היום לא נקרא אקס, יוזר עופר נתנאל, או באנגלית. או נתנאל. כן, כן, עופר נתנאל באנגלית. הוא מעלה שם סטאפים, אני מקווה שהוא יישאר עדיין איתנו במניות ולא רק יהיה פורקס. אבל גם מי שרוצה אפשר להסתכל על הטריידים שלו בעבר, זה מאוד מאוד מסודר. ולראות איך הוא בעצם ניהל אותם, בעצם מה שאתם צריכים ללמוד זה לא להעתיק אותו, זה את הדרך של איך שהוא שוחה, איך הוא מנהל את הסיכונים שלו נכון, את התבניות, לא לעשה עכשיו מה שהוא עושה, אני אעשה. וזהו, תעקבו לו תוכן, אני בעזרת השם אשתדל להביא לפה כמה שיותר סוחרים מסוגים שונים, אופציות, כל מיני דברים, יהיה מעניין. טוב, להתראות.